אומרים כבר מהזמן של פיתגורס כבר יש אגדה עליו, שהוא הלך וחיפש להבין מבחינה אקוסטית איזה צירופים של צלילים נשמעים טוב ביחד, ולהבין למה זה שחלק מהצלילים שאנחנו שומעים נשמעים לנו צורמים וחלק נשמעים לנו נעימים. כן, אז במוזיקה בוודאי אתם יודעים, הצירופים שנשמעים נעים ביחד, אני נשמע קוראים לזה קונסוננט, כמו למשל וצירופים שנשמעים לנו לא נעימים ביחד, שאנחנו קוראים להם דיסוננטים, זה מרווחים כאלה למשל. ומסופר על פיתגורס ב-500 לפני הספירה, שהוא ממש הלך ברחוב וניסה להבין מבחינה פיזית, אקוסטית, איך זה עובד, ואתם יכולים לראות כאן בתמונה שהוא ניסה לבדוק את זה עם פעמונים ועם כלי הקשה ועם כל מיני דברים ועם חלילים. והאגדה הכי נחמדה, שהיא כנראה באמת אגדה, מספרת שהוא הלך ברחוב, הוא עבר ליד נפחיה והוא נכנס ככה לבעלי המלאכה והוא שמע שהפטישים שהם מכים על הסדן משמיעים ממש קונסוננט מושלם, והוא ניסה להבין איך זה יכול להיות, והוא חשב אולי זה השרירים של בעלי המלאכה, והוא בדק והוא ראה שזה בסופו של דבר היה המסה של הפטישים. זה כנראה אגדה, מה שכנראה יותר הגיוני שהיה זה שהוא בדק אורחים של מיתרים, אבל באמת הוא גילה את היחס הזה של המרווחים הקונסוננטיים, שאלה האוקטבה והקווינטה, והמרווחים כמובן שהם גם לא. עד כאן שאלות? אוקיי. אז בואו עכשיו נקשיב עכשיו לאיזושהי יצירה שאולי אתם מכירים, שיש בה כמה קולות. אני אבקש שתנסו לשמוע כמה קולות אתם שומעים ומה היחס ביניהם. אז רגע. אוקיי. זה מספר הג'ונגל. רגע. Give us a smile when you are down. When you are down, and when you're outside looking in, who's there to open the door? Come on, kid, we need a tenor. What friends are for? Eager to extend a friendly claw. That's what friends are for. And when you're lost in dire need, who's at your side? Okay, אני אפסיק את זה רגע. כמה קולות שמעתם? מישהו רוצה להגיד? כמה קולות שמרו? מישהו? טוב, היו שם 4 לפחות קולות, נכון? שהם שרו בעצם בקולות. עכשיו, בעצם המוזיקה שאנחנו שומעים היא בדרך כלל מורכבת מ4 מרכיבים. שהמרכיבים של המוזיקה הם בדרך כלל, יש לנו את המנגינה, יש לנו את המקצב, יש לנו את התזמור ויש לנו את ההרמוניה. כן, המנגינה זה פשוט המנגינה, המקצב זה איזה קצב יש לי, התזמור זה איזה כלים משתתפים, וההרמוניה זה מה שנוצר כשיש כמה קולות ביחד. בואו ניקח איזשהו שיר לדוגמה, מישהו רוצה איזה שיר שהוא אוהב להביא בתור דוגמה, שנבדוק את 4 המרכיבים? כן, אתם יכולים להגיד, זה סדנה. יוני, יש לך שיר שאת אוהב, שאתה רוצה שזה? אם לא, אני אקח שיר שאני אוהבת פשוט. כן, יש לי שיר. קודם כל, אם אנשים רוצים לעשות unmute, אני מקווה שאתם יכולים, עשיתי את האפשרות לעשות unmute. בוא נעשה את בוהמיאן רפסודי. אוקיי, בסדר. אז התזמור במקרה הזה, זה בהתחלה יש 4 קולות שלהם, ואחר כך מתווספים הכלי נגינה, זה התזמור. המנגינה זה באמת מה שהם שרים. ההרמוניה זה מה שנוצר כשכמה לא שרים בדיוק את אותו דבר, הם שרים בעצם בקולות. והמקצב, נגיד לצורך העניין, זה יהיה רק
איז איז ווי, זה פשוט המקצב, אוקיי? עכשיו כשאנחנו מקשיבים למוזיקה, אם אנחנו מפרקים את זה לארבעת המרכיבים האלה, אנחנו יכולים בעצם להבין הרבה יותר מה יש, כאילו למה אנחנו מקשיבים. למה אני אומרת את זה? אני אעבור עכשיו למשהו אחר לגמרי לגמרי לגמרי. אוקיי, אנחנו נשמע עכשיו את זה. ותשימו לב פה גם למה שאמרתי, תנסו לשים לב לעניין של מקצב, של תזמור, של הרמוניה ושל מלודיה. זה הקטע הארוך, סמאי קורט של סלים אל-נור. סלים אל-נור היה מלחין עיראקי שהוא עלה לישראל, הוא נחשב לאחד המלחינים הכי הכי חשובים במאה ה-20 של מוזיקה ערבית. הוא עלה מבגדד, והיצירה הזאת היא בוצעה בירושלים בפסטיבל אהוד לפני כמה שנים, זה נקרא סמאי קורט. תיקחו לכם ככה שתי דקות, אפילו אתם יכולים לקחת דעת ועיקרון ולרשום ממש מה אתם שומעים מבחינת ארבעת המרכיבים האלה. אני אשמיע לא את כל 8 דקות. לא שומעים, לא שומעים. יוני, מתי הפסיקו לשמוע אותי? לקראת סוף הקטע, עשית איזשהו אולי הורדה של, של הסאונד? לא, עכשיו שומעים אותי שאני מדברת? פחות, פחות טוב מקודם. אני לא יודע. בואי תנסי שוב. אוקיי. שומעים חלש? כן, שומעים קצת חלש. שומעים מאוד חלש. וקודם זה היה בסדר? אני לא שומעים כמעט. כן, לפני הקטע זה היה בסדר, לקראת סוף הקטע, ממש שקיבית אותו, אז ממש אמרו חלש כבר איזה 10 שניות, ומאז את חלשה קצת. אני מקווה שתוכלי לעשות, אביב אתה פה? אני מקווה שתוכלי לעשות שייר אחר כך. לא, אל תצאי. רגע, את עושה עכשיו איזשהו שיתוף? ואצל מי יש איזה קול כזה גם ברקע? זה אצלך בבית? לא,
כי את היחידה פה של באנמיות. אה, לא, לא, יש פה. טוב, בואי ננסה להמשיך ככה, ונראה אם אני עולה פה על איזה משהו. אז אני אגיד שבעצם לא היה כאן הרמוניה, זאת מוזיקה ערבית, במוזיקה ערבית מסורתית אין הרמוניה. ויש משהו נורא מעניין בזה, שהתפתחו תרבויות מוזיקליות מאוד מאוד יפות בעולם, בעיקר זה התרבות ההודית, של מוזיקה הודית ומוזיקה פרסית ומוזיקה ערבית, שאין בהם הרמוניה. מה שצמח בהם זה שהמקצב והמלודיה הם מאוד מאוד מורכבים. שומעים אותי עכשיו יותר טוב? כן. אוקיי, מעולה. אז אולי יכולתם לשים לב שהמנגינה הייתה מאוד מאוד מורכבת, זאת לא מנגינה שקשה לזמזם אותה, לשיר אותה, והמקצבים שם היו מאוד מורכבים, המקצב הוא של 10 פעמות והוא משתנה לאורך היצירה, אבל אני מקווה ששמתם לב שכל הנגנים עושים אותו דבר, ואם הייתם שומעים אום קולטום או פיירוז, אז זה אפילו עוד יותר קשה, כי כל הנגנים אמורים לעשות מה שהזמרת עושה, גם אם זה 50 נגנים. וכשאני פעם ראשונה הקשבתי למוזיקה הודית, הייתי בהודו ונכנסתי לקונצרט, פשוט הייתי במצוקה פיזית של שעמום, לא ידעתי מה אני אמורה לעשות, כי לא הבנתי למה להקשיב. עד שאחר כך הבנתי, כי למדתי קצת, שאני באתי עם תפיסה מוקדמת מראש שאני מנסה לשמוע הרמוניה, אפילו לא ידעתי את זה, אבל בגלל שלא הייתה הרמוניה זה נורא נורא שיימם אותי. ומזה למדתי בעצם להקשיב למה שכן יש. כלומר, אם אנחנו באים להקשיב למוזיקה שאין בה הרמוניה, וזאת שאלה מאוד גדולה למה זה יתפתח ככה, אז אנחנו רוצים להיות פתוחים לשמוע את מה שכן יש. ומה שכן יש בתרבויות האלה, מבחינת המורכבות, זה באמת את העניין של המלודיה והמקצב. אני אשמח אם מישהו כן ירצה לשתף באיך הוא שמע את זה, איך זה היה נשמע לו, מה הוא חשב על זה, מה הוא הרגיש, אם זה היה לו מעניין או משעמם. אני אגיד רק שהייתה חוקרת מאוד חשובה, דליה כהן, כבר לא איתנו, שהיא כתבה ספר שנקרא מזרח ומערב במוזיקה, והיא בדיוק מתארת את זה, והיא אומרת שבאמת אי אפשר, כלומר ברגע שהמקצב והמלודיה כל כך מורכבים, אי אפשר בעצם שבמקביל יהיו כמה דברים, וברגע שבמוזיקה מערבית, המקצב הוא יחסית די פשוט, יש לנו או 3 רבעים או 4 רבעים לרוב, ויש לנו רק 2 סולמות, מז'ור ומינור, נכון? והמלודיות הן בדרך כלל די סימטריות, אז אפשר לעשות את מה שיש למשל בבוהמיאן רפסודי או בקוראלים של באך, שיש 4 קולות ביחד, והיא הצביעה על זה, האם יש טובים למוזיקה לא הרמונית? כן, יש טובים, בוודאי. כלומר, יש נוטציות שהן לא נוטציות של מוזיקה מערבית, המוזיקה הערבית במקור לא, היא הייתה בעל פה, גם מוזיקה פרסיתית במקור הייתה בעל פה. אבל עכשיו יש כאלה שכותבים אותם, כן. הקטע היה נשמע כמו מנגינה ושמעו את כלי הנגינה השונים, נכון? נכון. אבל הם לא עשו דברים שונים, זה לא כמו... אם שמעתם הנשרים בספר הג'ונגל שהם מנסים לעודד את מוגלי, הם לא שרים אותו דבר. אני מקווה ששמתם לב לזה. אוקיי. אוקיי, אז אם אין שאלות, אני אמשיך. אז אמרנו באמת שבמערב כן התחיל, עכשיו נחזור למוזיקה מערבית, ונראה מתי בהיסטוריה התחיל העניין הזה של לעבור מכל אחד לכמה קולות. שומעים אותי טוב? כן. יופי. בסדר גמור. אז... אוקיי. אז בערך בימי הביניים, גם באירופה, המוזיקה הייתה חד-קולית. והתחילה אז בהדרגה, התחילו לעשות 2 קולות. אנחנו עכשיו נשמע קטע שלאוניל, זה כל כך מוקדם ועתיק שאנחנו לא יודעים עליו כמעט כלום, חוץ מזה שזה היה השם שלו, שהוא כתב אורגנום, אורגנום זה השם של היצירה, וזה שיר הללויה לחג הפסח הנוצרי, הפסחה. אני רק אגיד שקודם באמת כשהיו מזמורים שהם היו חד קוליים, הם לא נכחדו, כלומר ברגע שהמוזיקה הפכה להיות דו-קולית ואחר כך רב-קולית, המשיכו להשתמש בהם בתור בסיס. כן, הם היו כאילו הבסיס ועליו צמחו עוד דברים. אז עכשיו נשמע את זה, אני אבקש גם פה שתקשיבו, גם יהיה פה תווים,
תנסו להקשיב כל פעם כששני הקולות מתמזגים ביחד, מה זה יוצר? איך זה נשמע לכם? האם זה נשמע לכם צורם, נעים, רגוע, מתוח, אוקיי? אני אעשה ניו שר. כולם רואים את התווים? כן, את יכולה לפתוח את זה, מקודם זה הפתוח יפה, כן. אוקיי, אני אפתח את זה. תשימו לב שיש שני קולות, הקול התחתון טנור, הוא זה ששר, טנור זה מהמילה להחזיק, הקול התחתון הוא הטנור, והוא שר את ההללויה, הקול העליון שר מעליו הרבה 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 צלילים, זאת נוטציה שהיא מודרנית, הם לא כתבו את זה ככה בימי הביניים. וכל פעם שהם ביחד אחד עם השני, שם זאת ההתחלה של ההרמוניה, זאת בעצם ההתחלה של, הם אמרו בואו נעשה שני קולות, בואו נצא מהעניין של קול אחד, קודם היה רק את הקו הראשון של ההללויה, אז נמשיך את זה. כאן כשהמקהלה מצטרפת זה חוזר להיות חד קולי ואחר כך זה יחזור להיות שוב דו קולי, רגע. אוקיי, מישהו הקשיב, שמע איך הקולות נשמעו ביחד? כשהם שניהם שרו ביחד, איך זה היה נשמע? אני רואה שאני אקח את זכות ההשתתפות. זה נשמע הרמוני בצורה משעממת אפילו. כן, אז זה הרמוני בול. כן, נכון. אין שם בעצם דיסוננס, כן, מה שאנחנו קוראים המרווחים שהם מתוחים, שהם צורמים, שהם דורשים פתרון, שהרבה אנשים אוהבים את זה, כאילו מותר לאהוב את זה, זה כמו שיש אנשים שאוהבים נגיד אוכל חריף או לצורך העניין, זה לא רע, כאילו הדיסוננס הוא לא רע, אבל במוזיקה אז, במיוחד שהיא הייתה מיועדת לכנסייה, זה לא היה נחשב משהו שהוא מקובל, וההתחלה היא באמת הייתה מהקונסוננטים המושלמים האלה, אלה שפיתגורס דיבר עליהם. אני עכשיו אעשה קפיצה ענקית, ענקית, אני מדלגת על הרנסנס ועל התקופה של הברוק, אני עוברת למוצרט. מה שקרה במהלך הזמן, פשוט מפת קוצר הזמן, אנחנו לא נקשיב עכשיו לכל הסקירה ההיסטורית, זה הלך והתרחב, וכל המוזיקה במערב בעצם הלכה והתבססה הכמה שיותר על העניין הזה, של כמה קולות במקביל, ומה היחס ביניהם, המרווחים, זה הפך ונהיה בעצם נושא כמעט אולי הכי חשוב אפשר להגיד במוזיקה במערב. וזה מה שהבדיל אותה בעצם מהמוזיקה במזרח, שהלכה כמו שאמרנו לכיוונים אחרים. אז עכשיו נשמע קטע ממוצרט. עכשיו, למרות שזה, כפי שאמרתי, זה התפתח לשלושה קולות ואפילו לארבעה קולות ויותר, אני בכוונה רציתי להשמיע לכם קטע ממוצרט שהוא בשני קולות, בשביל להראות, להדגיש כמה רק בתוך העניין הזה של שני קולות הייתה התפתחות מדהימה. וההתפתחות, אתם תקשיבו, אתם תראו את זה, אני אבקש שתקשיבו לזה, היא בשלושה מובנים, היא גם במובן של היכולת של המלחין, להלחין במקביל
שני דברים מאוד עצמאיים, שישמעו טוב ביחד, וכל אחד נשמע טוב בפני עצמו, והם נשמעים טובים ביחד. היכולת של המבצעים להקשיב אחד לשני, כי אם הם לא מקשיבים אחד לשני, אין להם שום סיכוי לבצע את זה. וגם היכולת של המאזינים, המלחין יוצא מנקודת הנחה שהמאזינים מסוגלים להקשיב לשני דברים במקביל. אז משלושת הבחינות האלה, אנחנו נקשיב עכשיו, זה דואו לכינור וויולה של מוצרט. זה גם יצירה מדהימה, לא נקשיב לכולה, שוב, כי אין לנו זמן. אז אני רק בחרתי קטע קטן. אוקיי, okay. תנסו, אני אבקש, תנסו להחליט למי אתם מקשיבים, לכינור או לוויולה, ולראות אם אתם מצליחים להיות שעיקר הריכוז שלכם בכלי אחד, אבל כן אפשר, כמו בראייה פריפריאלית, להקשיב גם לכלי השני. זה תרגיל ממש טוב בחיים. נעשה את זה. אוקיי. אוקיי, אתם רואים אותם? אוקיי, okay. אז אנחנו באמת יכולים לשמוע כאן כמה העניין הזה של עצמאות של הקולות התפתח, וגם כמה היכולת באמת להשתמש בדיסוננט. למה זה לא נשמע דיסוננט? כי מוצרט זה בכל זאת, זה המאה ה-18, והוא לא היה, הוא היה מלחין לא אוונגרד, אבל אפשר לשמוע שיש כאן הרבה הרבה יותר מרווחים, כן? זה כבר לא רק המרווחים של ימי הביניים, של פינטות ואוקטבות, ואולי כבר, אלא יש כאן בעצם הרבה יותר מרווחים. אנחנו נחזור אחר כך למוצרט, עכשיו אנחנו נעבור למשהו אחר לגמרי, למוזיקה מאפריקה. משהו מאוד מאוד מעניין שהתפתח, שאנחנו רואים בעצם באפריקה, בלי שהיה איזה שום מחקר ובצורה מאוד אינטואיטיבית, ובלי שכתבו על זה תיאוריות כמו שהיה במערב,
הם משתמשים באותם מרווחים כשהם שרים. כלומר, המרווחים שבמערב נחשבו והתבססו בתור מרווחים שמותר להשתמש בהם, שמזה נוצרו בעצם אקורדים. כן, כל מי שלומד גיטרה כאן, אז הוא בטח יודע שכל האקורדים שלנו, C או D או E או G, הם בנויים בעצם משני מרווחים שהם קונסוננטים. נכון, יש לי שתי טרצות וביחד זה קווינטה וזה יוצר קונסוננט וזה נחמד. אם יש לי אקורד מוקטן, כבר נשמע פחות נחמד כי יש לי טריטון, ואם יש לי מוגדל גם. אז המרווחים שיוצרים אקורד מז'ור, די מדהים שהאנשים באפריקה שהם שרים בקולות, זה מה שהם בעצם שרים. אני מאוד ממליצה מי שמכיר, אולי מי שלא מכיר, להקשיב לפול סיימון, יש לו אלבום שנקרא גרייסלנד, שהוא ביסס אותו על זה שהוא הקשיב למוזיקה מאפריקה, מישהו מכיר אולי? גרייסלנד של פול סיימון. אוקיי, אז ממש מומלץ. מה שאנחנו עכשיו נשמע זה שיר קורים, שנקרא שושולוזה, שזה באפריקאית, בשפה שלהם זה משהו כמו בואו נלך, נתקדם. זה שיר שהם שרו כשהם היו קורים במכרות, וזה בארבעה קולות. עכשיו, מה שמעניין במקהלה הזאת, הם מראים קודם את ארבעת הקולות בנפרד, סופרן, אלט, טנור ובאס. צריך שאני אסביר רגע מה זה סופרן, אלט, טנור ובאס? אוקיי? לא. ואחרי שהם מדגימים את ארבעת הקולות, אז הם שמים את כל המקהלה. אז אנחנו נשמע את זה, יש גם תצבים. קטע מאוד יפה. אוקיי, זה זה. אז אתם רואים שכתוב סופרן, נכון? אתם רואים את זה? יוני, רואים את זה? סורי, עדיף להגדיל, לעשות את זה לייצג. רגע. במקרן הזה למטה. עכשיו רואים את זה טוב? סליחה, כן. אוקיי, מעולה. אז בעצם הם מתחילים מארבעה, ואחר כך תהיה קול המקהלה, והם מתחילים מלהציג את הקולות. כן, סופרן זה בעיקרון אמור להיות קול של בנות, אבל זאת מקהלה של ילדים, זאת מקהלה מדרום אפריקה, שהיא מקהלה ממש ממש טובה בדרום אפריקה, שמבצעת הרבה מנגינות. Okay. מי שירצה אחר כך את הטקסט, אם זה מעניין מישהו אחר כך על מה הטקסט בדיוק מדבר, אז אני אשלח לכם. זה גם חלק מההרמוניה, כן? טאדאם, טאדאם, פאפאם, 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 פאפאם. זה ממש כמו במוזיקה מערבית, זה פשוט הדרגות. Show.
יכולים לשים לב בהרבה מנגינות, הסיבה היא שפשוט להכפיל בטרצות זה משהו שעובד במנגינות. אז בגלל שמנגינה שמכפילים אותה בטרצה היא תשמע טוב, אז הם יכולים לעשות את זה. שירי ים של אפריקה, זה מאוד מאוד יפה. שאלות עד כמה שאני אמשיך לעוד קטע של מוצרט? אוקיי, אז אני רוצה לעבור עכשיו למשהו שהוא אפילו עוד יותר מורכב, אנחנו עכשיו נקשיב לקטע מאופרה. באופרה זה עוד יותר, יש עוד מורכבות כי מכניסים גם את הטקסט. עכשיו אם שמתם לב נכון, כששמענו בעצם את האורגנום, אז כל אחד רק עשה מין מליזמה כזאת, הוא לא שר טקסט, והכל הראשון החזיק את ההללויה. בקטע עם הנשרים הם כולם שרו את אותו דבר, בקטע ששמענו של מוצרט לא היה טקסט, ועכשיו אנחנו נשמע קטע שהוא טריו מתוך אופרה, זה אומר שכל דמות שרה משהו אחר, וזה משהו שהוא בעיניי מדהים, כי זה משהו שמתאפשר רק במוזיקה. כלומר, בחיים האמיתיים, אם כמה אנשים אומרים במקביל, דברים שונים, אנחנו במקרה הגרוע נצליח, במקרה הטוב נצליח להקשיב רק לאחד מהם, במקרה הגרוע אנחנו גם ממש נתעצבן כי זה אי אפשר כאילו לשמוע כמה דברים שונים במקביל. אבל מוצרט משתמש בזה באופרה בדון ג'ובאני, וזה מה שמדהים במוזיקה, שבמוזיקה בניגוד לחיים האמיתיים זה מתאפשר. זה נשמע טוב לשמוע, וזה אפילו מוסיף עוד משמעות אל האופרה. אז אני יודעת, מישהו מכיר את דון ג'ובאני? דון ג'ובאני הוא חלאת המין האנושי בערך, והרגע נשמיע לכם את הרגע. אוקיי, אז בקטע הזה יש שלוש דמויות, יש את דון ג'ובאני שהוא דון ג'ואן שכזה, יש את המשרת שלו לפורלו שהם מתחלפים, ויש את דונה אלווירה, שדונה אלווירה היא אישה שהוא נטש אותה. היא שרה על כמה שעצוב לה שהוא נטש אותה. לפורלו המשרת שר על זה שהוא מקווה שהיא לא תאמין לו עוד פעם, ודון ג'ובאני שר על זה שהוא היה. אוקיי, אז דון ג'ובאני שר על זה שהוא מנסה שוב פעם לשכנע אותה להיענות לחיזורה, והוא מתחפש למישהו אחר בשביל שהיא לא תכיר אותו. לפורלו המשרת שלו שר בבקשה אל תאמיני לו שוב, והיא שרה על כמה שהיא מסכנה. רק תאשרו לי שרואים את זה, אתם רואים את המסך של האופרה? עוד לא. אז אני... עכשיו אולי? לא, איזה מסך אתם רואים? רגע, אני אעשה שוב. עכשיו עוד לא משותף. אז עכשיו רואים? עכשיו רואים, כן. אוקיי, מעולה. אז מה שבאמת מתאים פה זה שהמוזיקה משרתת את הטקסט ומוסיפה עוד משמעות לטקסט. בגלל שהם ישירו שלוש מנגינות שונות עם טקסט שונה. ובזכות ההרמוניה, בעצם זה מה שמדהים בהרמוניה, בגלל שהצירופים של המרווחים והמנגינות מוצרט, באמת זה אחד מהשיאים, אני חושבת, הוא הצליח ליצור את זה בצורה כל כך מושלמת, אז יש כאן איזו סינרגיה שהיא בעיניי ממש מדהימה. יש גם קוביות. כן, אז בעצם זה דון ג'ובאני והמשרת שלו, והוא אומר בוא נתחלף, נתחפש בשביל שאני אוכל שוב לפתות את דונה אלווירה, והם מתחלפים בתחפושות שלהם. Thank you.
אז יכולנו באמת לשמוע כאן איך מתאפשר פה משהו במוזיקה שבחיים האמיתיים הוא לא מתאפשר, וזה הרבה הרבה בזכות הצירופים, העניין הזה של המרווחים ושל ההרמוני, של הצירופים של הצלילים. אז אנחנו לקראת סיום, לפני שנסיים, אנחנו נשמע את קטע האחרון, שזה שיר איטלקי, ששרה אותו מקהלה, והם עושים את זה במשהו שנקרא קנון, שבעצם בקנון, מישהו מכיר ורוצה להסביר מה זה קנון, שאני אסביר? קנון זה שאנחנו לוקחים מנגינה אחת, ואנחנו כאילו עושים לה copy-paste, וכל קול מתחיל אותה במקום אחר, ואז הריבוי קולות נוצר לא מזה שזה מנגינות שונות, אלא מזה שאותה מנגינה כל פעם מתחילה במקום שונה. ואנחנו נשמע את זה, זה יהיה הקטע האחרון שנשמע. לפני שנשמע אותו אני רק אגיד מה, אם אין עוד שאלות, אני אגיד מה אני הייתי שמחה, אם תוכלו לקחת מהמפגש הזה כמה דברים. אחד זה לנסות באמת מדי פעם להקשיב למוזיקה מתוך העניין הזה של לנסות לשים לב למה אני מקשיבה. האם אני מקשיבה לכלי מסוים, אם אני מקשיבה לכלי מסוים, האם אני יכולה כמו להתמקד בו ולראות אם אני מצליחה להקשיב מהצד לעוד כלים. זה קצת כמו שיש תרגיל בצ'יקונג ובקונפו, אם מישהו מכיר, יש תרגיל כזה של מיקוד הראייה, אני מתמקדת במשהו, אבל אני מנסה בראייה פריפריאלית לראות אם אני מצליחה לתפוס עוד משהו. במוזיקה מה שאני גיליתי זה שאם אני אקשיב לבס, אז אני אצליח כנראה להקשיב לכל הכלים, אבל אם אני אקשיב לקול הגבוה, לסופרן, אני כנראה אקשיב, אשמע רק את הסופרן. זה משהו מעניין כזה, אני חושבת שהאוזן שלנו יותר תופסת את הצלילים הגבוהים. לכן זה מאוד טוב לפעמים להקשיב לא לדבר שהכי קל לנו, לא לדבר שהאוזן שלנו ישר תופסת אותנו עליו, אלא לנסות דווקא להקשיב לכלי או לרכיב במוזיקה שהוא לא הכי obvious, ולנסות לראות אם אנחנו מצליחים להקשיב לו ולהקשיב לעוד משהו במקביל. אני מקווה שאיכשהו הצלחתם עכשיו להתנסות בזה, מתוך מגוון הקטעים ששמענו. זה דבר אחד שאני אשמח שתיקחו אתכם. לנסות לפעמים באמת לפרק את ארבעת המרכיבים של תזמור, הרמוניה, מלודיה ומקצב, ולראות מה השילוב ביניהם עושה. זאת שאלה מאוד מעניינת לפעמים לראות מה היה קורה אם התזמור היה שונה. מה היה קורה אם הייתי משנה רק את המקצב. כן, זה ממש תרגיל מעניין לעשות במוזיקה. מה היה קורה אם הייתי משאירה את הקול ומשנה את ההרמוניה, או משנה את המקצב, או את התזמור, או את משהו מבין ארבעתם. ועוד דבר ממש חשוב שאני אשמח אם תיקחו, זה את היכולת הזאת באמת להכיל כמה דברים במקביל, שזה מה שמדהים בעצם בהרמוניה מערבית. את היכולת הזאת שיקרו כמה דברים בו זמנית, והם לא מתנגשים, אלא להפך, הם מוסיפים עושר, והם מוסיפים יופי, והם מוסיפים משמעות. הריבוי הזה שקורה בו זמני. אז אנחנו עכשיו נעבור לקטע האחרון, שהוא, זה שיר עם איטלקי שנקרא ונטו סוטילה, שזה רוח נעימה, והם עושים אותו בקנון מאוד מאוד יפה. אני אעצור מתי שמתחיל הקנון בשביל להראות לכם. אוקיי. Vento sottile, vento del mattino, vento che scuoti ogni vecchio mattino, vento che canti, che danzi, la gioia tu mi porti. Vento sottile, vento della sera, vento che porti la bufera. אז הם מתחילים בעצם באוניסונו, כולם עושים אותו דבר. אני קצת אדלה כי זה קצת ארוך, ואני אעצור כל פעם כש... אתם רואים את המקהלה, נכון? כן. שלום חברים, שלום חברים, שלום, שלום, להתראות, להתראות, שלום, שלום. Vento sottile, vento del mattino, vento che scuoti le cime del mio pino, vento che canti, che danzi, la gioia tu mi porti. Vento sottile, vento sottile, vento della sera, vento che porti la bufera, vento che canti, che danzi, la gioia tu mi porti. Vento sottile, oh, oh, oh.
shalom. Vento sottile, vento del mattino, vento... עכשיו מתחיל הקנון. תעקבו גם אחרי המנצחת וגם פשוט תקשיבו. תנסו להחליט למי אתם מקשיבים ולעקוב אחרי כל אחד בקוף. כלומר, אחרי חלק אחד של המקהלה. והמנצחת כל הזמן תכניס עוד קול. Vento che canti, che danzi la gioia tu. Vento che canti, che danzi la gioia tu. Vento che canti, che danzi la gioia tu. זה היה בהופעה בישראל, ולכן הם שילבו את זה. אני מקווה שיכולתם לשמוע את ה... תודה, אוקיי. תודה, יעל. אני מקווה שיכולתם לשמוע את ה... את זה שכל הזמן הקולות נכנסים אחד עם השני, ולכן זה יוצר בעצם את הרב-קוליות הזאת ואת המרווחים. מה שקורה במקרים האלה בקנון, צריך מההתחלה לחשוב איזה מנגינה מתאימה לכך שהמרווחים יצאו מתאימים. אלא אם כן אנחנו בכוונה רוצים שיהיה דיסוננט, כמו שקורה הרבה בג'אז, כן, מי שכאן מנגן ג'אז יודע, אז כל הרעיון של הבלוז מבוסס על זה שדווקא יש לנו דיסוננט שאנחנו לא רוצים לפתור אותו, שזה גם כמובן בחירה לגיטימית. אם יש שאלות, עכשיו אז זה הזמן, ואם לא, אז נגיד די לטוב. טוב. אוקיי. אני אגיד ליוני, תודה שוב, אני מקווה ש... היה לכם מעניין, תודה לכל מי שזה, ותמשיכו ליהנות מהמוזיקה, אז נגיד לילה טוב. אז כן, אז תודה, באמת אמרת לי תודה, אבל זה מנימוס יתר, אני אומר לך תודה, וכולם פה כותבים לך תודה, זה היה באמת... אתם יכולים גם להגיד משהו, זה סדנה שמותר לדבר בה. כן, נשמח לשמוע איתך התייחסויות. אז זהו, אז באמת תודה, אני תמיד אומר שאני מנסה לשפר את היכולת שלי לאלתר, זאת אומרת אני מנגן ואני מנסה לשפר את היכולת שלי לאלתר ולהיות מסוגל לנגן שירים משמיעה וכאלה, ועכשיו נוספה לי מטרה חדשה שזה לשפר את השמיעה. וזה לא רק, לשמוע משהו פשוט, צריך גם לשמוע דברים שהם מורכבים ומסובכים ומכניסים את הראש לסערת צלילים, נקרא לזה, אם לא סערת רגשות. אז כן, אז אני חושב שיש פה עוד איזה נדבך שמעניין שלי נוסף. עכשיו בהזנה למוזיקה ובשמיעה, לא רק לשמוע איזה אקורד זה, אם זה אקורד מינור או אקורד מז'ור, אלא ממש לראות איך הצלילים רוקדים ביחד. יש שם את הקטע של פרלמן והכנר פרלמן והוויולה, נכון? זה היה עוד, זה היה מין ריקוד כזה. ממש, כן. כן, אז זהו, זה פשוט עושה, זה הוסיף עוד נדבך שזה, אני חושב שזה נפלא. אז תודה ענבל, תודה לך. ואני גאה שאת מורה אצלנו, אחת מהבקדר האיכותי שלנו.
יש פה עוד כמה חבר'ה, אני רואה שמאזינים ומחכימים, והפעם החכמנו ממך, ובאמת זה היה מאוד מעניין ויפה. אנחנו מנסים להביא סדנאות ככה מדי כמה זמן, אני מקווה שעוד חודש, עוד חודש אני אתן סדנה. ככה בפרומו על המסע שלי בהתפתחות המוזיקלית, רגע, אני אסגור פה את ה... כן, אני אתן את הסדנה שמדברת על המסע שלי האישי כנגן חובב, כי אני חושב שאני יחידי בבית ספר הזה שלנו, שהוא לא מוזיקאי מקצועי במהלך היום, יש לי עבודה אחרת, אני מנהל של בית ספר, ואני אספר את המסע שלי, ולא בשביל לא להשוויץ, ולא בשביל לשעמם אף אחד, אלא באמת בשביל אולי לקצר את הדרך לאנשים שהתמודדו, שנאבקים עם הדילמה של איך להתפתח מוזיקלית, למרות החיים העמוסים של אנשים שהם לא, בכל טוב, אבל לא במוזיקה. זאת תהיה הסדנה של חודש הבא, אני חושב זה לקראת אמצע החודש, אז זה הפרומו של זה. זהו, הקלטנו את הסדנה, אני אשלח אותה לכל מי שנרשם, או שנפרסם אותה באתר או בפייסבוק, אז אתם, מי שלא עוקב אחרינו בפייסבוק, אז תעקבו, ותודה רבה. תודה רבה. מי שרוצה ללמוד אצל ענבל, היא מלמדת פסנתר, ומי שרוצה שהילדים שלו ילמדו אצלה, אז היא גם מלמדת ילדים בצורה מופלאה. כן, אל תתביישי, ענבל, את מורה מופלאה. תמר, תמר, תשמח ללמוד על הדיסוננט של הבלוז, תמר כתבה? אז אצל מי את לומדת? את לומדת... איפה תמר? אשמח? אני פה. כן. אתה תשמח ללמוד על הדיסוננט של הבלוז. את הזכרת את זה ככה במשפט, ועניין אותי... אז יאיר, יאיר לימד אותי על העניין הזה של הבלוז. בבלוז בעצם לא פותרים את הדיסוננט. בג'אז בכלל, זה היה חלק מהדברים המהפכניים, ו... יש לך בעצם גם את הסטימה וגם את הטריטון, והם לא נפטרים לשום מקום. כלומר, אם מוצרט תמיד יפתור את זה, את יכולת לשמוע בביול ובכינור, שגם אם יהיה להם איזשהו דיסוננס הוא יתפטר, כאילו, וזה משהו שמאפיין בלוז. וזה אמרתי, זה לא עניין של רם פה. כלומר, בכנסייה בימי הביניים זה היה מותר ואסור. אבל בחברה שאנחנו חיים, כלומר בעולם שלנו, זה באמת עניין של בחירה. מה שחשוב לדעתי זה לא לאבד את הרגישות הזאת, לא להיות קהים לזה. לפעמים אני חושבת בחברה שלנו מראש אנחנו רגילים לשמוע רעש, אז קצת האוזן נהיה תקיעה לשמוע את הדיסוננט, וזה חבל. אפשר שאלה? לא לבד, פשוט לשמור את הדיסוננט ודיסוננט. אפשר לאהוב אותו. ענבל, אפשר שאלה בהקשר הזה? זה ענה לך על השאלה? כן, אוקיי. מי רצה עוד לשאול? פה? כן, התחלה, כן. כן, ענבל, שומעים? כן. כן, אז לגבי באמת דיסוננס וקונסוננס, ספציפית בלוז, והאבולוציה של המוזיקה והאוזן שלנו. יכול להיות שלפני 50 שנה מרווחים מסוימים היו ממש איומים לאוזן של אז, או לפני 100 או 200 שנה, והיום בגלל שאנחנו רגילים לשמוע הרבה בלוז, ונגיד אני מנגן הרבה בלוז, אז אני שומע את המרווחים שהם לא טיפוסיים נגיד במוזיקה פופולרית, אבל הם נראים לי אחלה בבלוז, אני מחפש את המתח הזה. ואולי אם אני אמשיך נגן, אז עוד 10 שנים, ואנחנו כחברה, אם נשמע רק בלוז או רק ג'אז, פתאום הדברים שהם דיסוננסיים יראו לנו בסדר. זאת אומרת, האם יש פה אבולוציה של האוזן האנושית, שזה קטע תרבותי שמשתנה עם השנים? או שזה משהו אבסולוטית שמוטבע במוח שלנו? זה מין שאלה מדעית, נוירולוגית ותרבותית. נכון, האמת היא, הרבה חוקרים את זה, גם דליה כהן שהזכרתי, אז היא חקרה האם זה, היא קרא לזה סכמות נלמדות או סכמות טבעיות. האם העניין של דיסוננט וקונסוננט זה משהו שטבוע בנו?
או האם זה משהו אוניברסלי, הרבה, הרבה חוקרים את זה בקוגניציה, גם יש בירושלים רוני גרנות חוקרת את זה גם. אני חושבת שיש עניין של הרגל, מה האוזן שלנו מורגלת. זה מאוד מאוד קשור לזה, ויש עניין של תרבות ומה אנחנו גדלים, ומה אנחנו סופגים. וזאת שאלה, אם זה משהו שהוא... שאלה שאין עליה תמימות דעים. כאילו, יש דעות לכאן ולכאן. האם זה משהו שהוא באמת מוטבע בנו, או שזה משהו שהוא רק תרבותי. אבל ברור שככל שאנחנו יותר שומעים לא רק בלוז, אלא גם מטל, אנחנו יותר רגילים לשמוע דיסוננס, אז אנחנו יכולים גם לסבול את זה. זה לא רק במוזיקה, זה קרה גם בשאר האמנויות. כלומר, גם בציור נהיה הרבה יותר כאב בציור שלא היה נפוץ קודם, כמו למשל אדוארד מונק שצייר את הצעקה, וגם בקולנוע ובספרות והרבה אומנויות זה מין מגמה כזאת. זה גם קרה במוזיקה מערבית אומנותית אחרי, במאה ה-19, שהם הלכו ועשו את זה יותר ויותר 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 דיסוננט, עד שהם כבר הגיעו למצב שהם פירקו את זה לגמרי, את כל ההרמוניה, מרוב שזה הפך להיות הכל כבר דיסוננט. אז כן, אז בגלל זה אני חושבת שזה כן חשוב לשמוע מגוון של מוזיקה, לא רק סוג אחד. בשביל לשמור על הרגישות הזאת. כן, אוקיי, תודה. אני רוצה להוסיף, במקרה שמעתי פודקאסט עם ליעד מודריק על התודעה, היא חוקרת של התודעה האנושית, והיא אומרת, בנושא של טעמים נרכשים, ושתודעה האנושית בעצם חוקרת את איך אנחנו חווים את הדברים, בסוף אנחנו חווים אותם, והם לא באמת אבסולוטית כמו שהם, וזה מוכח במחקר שהפעם הראשונה שאתה טועם גלידה, אתה חווה אותה בצורה אחרת מאשר הפעם המי יודע כמה שטעמת גלידה. זאת אומרת, המוח מגיב שונה. הפעם הראשונה הוא חושב על זה, בן אדם שלא אכל גלידה מעולם ופתאום טועם אותה, זה בטח חוויה שאני מצטער שאני לא אזכור אותה לעולם. אבל ממש רואים את זה שונה, וזה עניין של טעמים נרכשים. ובהחלט אני יודע שבמוזיקה המרווח המאוד מאוד יפה של הסקסטה הוא היה outrageous, הוא היה ממש פרובוקטיבי בתקופה מסוימת, טה-טה-טה-טה, זה התקופה הרומנטית, זה מה שהיא הביאה, והיום זה נשמע לנו טריוויאלי, ודווקא בג'אז, זאת אומרת, בוא נגיד שאת כל הגועל כבר, קשה להתעלות על הגועל שעשו בשנות ה-50 או 60 הג'אזיסטים באבנגרד או זאת אומרת, דווקא בג'אז הלכלוכים, זה מה שמעיין אותנו, אז דיאז 9, דיאז 13, דיאז 11. זה מה שמה זה מתחיל להיות מעניין, מה שנקרא. זאת אומרת, ככל שזה יותר מגיל, ככה זה יותר מעניין, וגם אפשר להגיד שההתנסות של אותם אנשים שהיו מסוגלים לנגן את הדברים האלה ושמסוגלים לאהוב את זה, זה מועדון סגור של אנשים שזה ערב לחיקם, ואתה צריך להיכנס למועדון הזה אחרי הרבה סבל. אז זה בא משם, ובמוזיקה ערבית יש רבעי טונים, דרך אגב שאלו פה לפני כן על נוטציה, על נוטציות של מוזיקה, לא יודע אם זה לא הרמונית, היא כן הרמונית, אבל נוטציות של רבעי טונים, אני לא יודע איך כותבים טובים במוזיקה ערבית, אבל שם יש מוזיקה שהיא קשה לנו, כי היא ברבעי טונים וכאלה. נשמעת לנו מזויפת, כי אנחנו לא מבינים את זה, אז זה נשמע לנו כמו מז'ור או מינור מזויף, וזה בעצם, כן, זה בעצם משהו אחר. אז הנה רעיון לעוד פרק, על כל מיני מודוסים אקזוטיים כאלה, מהמזרח הרחוק, מהמזרח הקרוב. אם אתם יכולים ככה להביא מודוסים מעניינים, להשמיע, לדבר עליהם, איך זה מתחבר למוזיקה מערבית, יכול להיות מגניב. באמת שאתה צודק, לפי דעתי גם צריך להוסיף לזה הרבה דברים לא מהמזרח, כמו סולם אלתרד וסולם מוקטן, סולם מוקטן, שאני אשמח להתמקד. להכיר אותם יותר טוב סולמות רעיון טוב. סימטרים, פריג'יאן דומיננט, כל מיני דברים כאלה שמאוד טיפוסיים, כאילו מזהים אותם ו... כן. ומבנים, כן. אוקיי, אני ארשום. עוד, יאללה, נפתחה לנו הסדנה. המון תודה, היה מעניין. תודה לך. טוב חבר'ה, אז שיהיה באמת לילה טוב. ויום אהבה שמח. יום אהבה.
אני אוהב אתכם. תודה רבה, ביי. תודה רבה. ביי ביי.